נאנסתי, ואני מרגישה חסרת אונים. השמידו לי את הראיות, ואין לי מה לעשות עם זה. אין לי איך למצות את הדין עם הבן אדם שהרס לי את החיים. אז דמייני לך, שאחרי שעברת את הגיהנום של החקירה שלאחר האונס, את מגלה שמה שיכול היה לשמש כראיה קריטית במשפט, פשוט נעלם. זה מה שיכול לקרות עם ערכת האונס, שהיא תיק הראיות הביולוגיות שנאסף מהנאנסת בבית החולים מיד לאחר האונס. משרד הבריאות קבע נועל ב-2003, בנועל הזה כתוב שערכות אונס שנדגמו בבתי חולים, ראיות ביולוגיות בתיקי עבירות מין, אם זה זרע, שיער, רוק או כל דגימה ביולוגית אחרת, מושמדים אחרי 3 חודשים. ואכן, הנועל קובע כי כל עוד הנפגעת קיבלה החלטה שלא להתלונן במשטרה, הדגימות הביולוגיות יישמרו ל3 חודשים בלבד. לאחר תקופה זו, הערכה תושמד. מצב אבסורדי זה, המתקיים שנים רבות, הוביל לקיום דיון בכנסת בחודש מאי עם נציגות מהגופים הנוגעים בדבר. מוצגים לא מושמדים במשטרה. המשטרה, ההנחיה בטח בעבירות חמורות, גם אחרי שהתיק נסגר, שלא להשמיד את המוצג. כבר קרה שבתי החולים איבדו ערכות. כל זמן שאנחנו מדברים על השמדת הערכות, זה נשמע מאוד חלק ומכבסת מילים, כי מה שעושים באמת זה משמידים ראיות שעלולות להפליל בן אדם שהוא תקף מינית. תקופת ההתיישנות על תביעות אונס היא בין 7-15 שנים, תלוי במקרה. כלומר, המחוקק הבין שלעיתים רק אחרי הליך של טיפול וסיוע שנמשך שנים, מקבלת הנאנסת את ההחלטה והאומץ להתלונן. אז מדוע קבע משרד הבריאות נועל שלא מתיישב עם תקופת ההתיישנות? כדי להבין זאת, צריך לחזור אחורה בזמן לתחילת שנות ה-2000, כשבוולפסון הוקם בהתנדבות חדר הטיפול הראשון לנפגעות תקיפה מינית. אנחנו הקמנו את זה מתוך יוזמה מקומית, בהתנדבות של אנשי צוות, כיוון שלא היה איזשהו מודל שהיינו צריכים להסתמך עליו או היינו יכולים להסתמך עליו, החלטנו שתקופה של 3 חודשים זה תקופה סבירה למישהי שקרוב לוודאי תרצה להתחרט, קרוב לוודאי תתחרט. בשנת 2003 קבע משרד הבריאות נועל דומה לדרכי העבודה שנקבעו בוולפסון, כולל הקביעה כי פרק הזמן בו תשמר הערכה יהיה 3 חודשים בלבד. מאז, הנועל לא עודכן והקביעה נותרה עד היום, למרות הסתירה הברורה בינה לבין תקופת ההתיישנות המוגדרת בחוק. אישה שעברה התקפה מינית או אונס או כל דבר אחר מגיעה, לוקחים ממנה את כל הערכה. היא לא מגישה תלונה, היא עדיין לא מספיק חזקה, היא חלשה, היא כואבת. אחרי 2 שנים היא רוצה, היא פונה אליכם, שלום איפה הבדיקה שלי, יש מצב שתגידו לה, הושמדה. הבדיקה הושמדה? כן. מצאתי את עצמי בבית חולים, עוברת את כל הבדיקות, אני עדיין ניסרת, עוד לא הודיתי בפני עצמי שנאנסתי. ובאותו רגע אמורים לי להחליט אם להתלונן או לא, כדי לדעת אם לוקחת את ה-DNA שלו. ולא ידעתי מה לענות, אז עניתי שלא. במהלך הדיון הגיעו נציגות המשטרה, משרד המשפטים ומשרד הבריאות להסכמה שיש לשמור על ערכות האונס לפחות בהתאם לתקופת ההתיישנות. אז מי אחראי לשמירתן והיכן הערכות ישמרו? לא בדיוק ברור איך שומרים, איך נכון לשמור את הראיות האלה. זה ראיות שהן מתקלות, אני מניחה. אם הדגימה מטופלת כהלכה, אפשר לשמור אותה לשנים רבות או כערכה או כ-DNA שהופק בתנאי הקפאה. אם גם קובעים את הפרופיל הגנטי של ה-DNA, בעצם אפשר לשמור את זה לתקופה בלתי מוגבלת כקובץ מחשב. מסתבר שהיעדר נועל מוסכם יוצר גם אפליה. אם נאנסת והגעת לוולפסון בחולון, ייתכן ויזרקו את הערכה שלך אחרי 3 חודשים בלבד. אבל אם הגעת לסורוקה, ישמרו אותה אפילו 6 שנים. גם האופן שיקחו את הדגימות, אם בכלל, הוא תלוי בית חולים. לא מכולם לוקחים ערכות, ולא כל הערכות האלה מגיעות למעבדה לזיהוי פלילי של המשטרה, חלקן נשארות בבתי החולים. ממשרד הבריאות נמסר בתגובה, אנו נמצאים כעת בתהליך עדכון נועל תקיפה מינית. יצאה הנחיה עד לעדכון סופי של הנועל לא להשמיד ערכות אונס. משרד הבריאות, אחד הדברים הכי בעייתיים זה שהוא בעצם לא שומר אפילו תיעוד של כמה נפגעות הגיעו, כמה נפגעות נלקחה מהמרכה, כמה ערכות מתוך מה שהוא לקח הושמד. אנחנו בחוסר אדיר של נתונים.
ערכת האונס מהווה ערך קריטי לא רק לנאנסת, אלא גם למשטרה בהצלבת מקרי אונס, התאמות DNA ופענוח פשעים. תמוה איך עד כה לא הוסדר נועל בנושא, ואכיפתו אינה מיושמת בקפידה על ידי הרשויות. אפילו אם זה נשאר בבתי חולים, ואם זה נשאר בתוך האחסון של בתי החולים, יש צורך בראייה משפטית ורגולציה משפטית של איך משמרים את זה ואיפה משמרים את זה. אחרי שנה הגשתי תלונה במשטרה. ואז גיליתי שהראיות הושמדו. איבדתי את כל הראיות שלי ואת הסיכוי לצדק אמיתי. מלא נשים עובדות בזנות. זה לא אם רוצים להיות זונה, אבל המצב הוריד אותם להיות זונה. זה אין מה לעשות. עדן היא אמא חד-הורית שבחרה מאריתריאה עקב רדיפת המשטר. אחרי חודשיים במחנות הפליטים ואובדן קרובי משפחה בדרך, היא הגיעה לישראל, בתקווה שתמצא כאן ביטחון. אני שומעת יש אנשים אומרים, ישראלים, האריתריאות עובדות ככה, הזונות. לא, במדינה שלנו אין כזה, אישה יוצאת עובדת להיות זונה. אבל אמא צריכה לגדל ילדים שלה, יכולה לעשות מה שיש, כאילו, עד שהיא מתה. זונה זה כלום. אני יכולה להיות עוד יותר גרוע מזונה, כדי שילדים שלי לא יהיו רבים. כיום היא עובדת בשלוש עבודות, וכמו מבקשי מקלט אחרים, המעסיקים שלה מפרישים שכר הנטו של ה-20% לקופה המיועדת ליצור עבורה תמריץ לעזוב את ישראל, מה שמכונה חוק הפיקדון. למי יתנו לי לכסף הזה? לי? חוק הפיקדון מיושם כבר מעל שנה בישראל, ומדרדר אלפי מבקשי מקלט לחרפת רעב ומצוקה קיומית. ההשלכות הן דרמטיות. אנחנו רואים עלייה מאוד מאוד דרמטית בבקשה לסיוע במזון, עלייה של 30% בתרומות מזון. הורים שמגיעים לכאן ואומרים לי, אין לי אוכל לילדים שלי. אמהות שמשאירות חיתול על הילד שלהם 12 שעות, כי אין להם חיתולים להחליף. אמהות שמגיעות לכאן 4 פעמים בחודש כדי לקחת פורמולה לתינוקות. כבר שנה אני התחלתי לעבוד 3 עבודות, זה מתי התחיל את ה-20%. שכר דירה זה כמעט 4,800 אני משלמת. כאילו אני מרגישה עובדת בשביל שכר דירה. ילדים לא מקבלים כמו ילדים משהו שריך לילד, כי זה הולך לשכר דירה. גדים, אני לא יכולה לקנות מה שהם רוצים, נעליים. ארגוני זכויות האדם עתרו לבג"ץ נגד החוק, לא רק מכיוון שהוא פוגע אנושות בעובדים, אלא בגלל שהוא לא השיג את מטרתו תמרוץ מבקשי המקלט לעזוב את ישראל. המדינה אמרה שבעצם העובדה שמעט מאוד אנשים עזבו במהלך השנה האחרונה, לא מלמדת שהחוק לא עובד, אלא שלמעשה עדיין לא ראינו אותו במלוא פעולתו. וזה משתי סיבות, אחת שעדיין אין אכיפה מלאה של החוק, כלומר לא מכולם לוקחים עדיין את ה-20%, ושתיים, שהמדינה יודעת שהחוק הזה עובד כמו משהו שמזדחה לאט לאט. כלומר, ככל שחולפים החודשים ואנשים מגיעים למצוקה כלכלית קשה יותר וקשה יותר לרעב ולעוני, כך הסיכוי שהם יעזבו לשיטת המדינה גבוהים יותר. ולמעשה לזה הם מחכים. 1,300 לוקחים לי את ה-20% מחודש, משלוש עבודות כאילו. אין לי מה לקנות ביד, לפעמים, אמת, אין לי מה לקנות. יש לנו עלייה של 80% בפניות על רקע חוסר בדיור, או חשש להיזרק לרחוב. אני חושבת שלי יותר מ-10 נשים חד-הוריות שפגשתי בחודשים האחרונים שאמרו לי שאין להם כסף לחודש הבא, לשכר דירה. עלייה של 200%, באמת, 200% על רקע מצוקה נפשית בעקבות חוק הפיקדון. עדן מצליחה לשרוד כי יש לה 3 עבודות, אך גורלן של נשים אחרות לעתים הובילו אותן לחיפוש אחרי כסף לכלכלתן על ידי הדרדרות לעבודה בזנות. The profile of women who are involved in the prostitution because of this 20% deposit law are single mothers who are raising their children because you know this 20% deposit law on the top of getting minimum salary, they are left with very few money to cover their financial needs. So then to cover that, to raise their children, to live, at least to live, to have food, they have to
pay the price of selling their body, like being prostitute. היו דיונים בכנסת על קבוצות שחורגו מהחוק. ואחד הדברים שאנחנו אמרנו בדיונים האלה בוועדות הכנסת היו שגם צריך להחריג נשים והורים מהחוק. מה שעשו בסוף זה היה שלקחו את ההורים שבמקור היו אמורים להיות מוחרגים מהחוק והחליפו אותם בנשים. וכך למעשה נשים אמנם יוחרגו מהחוק באופן חלקי, כלומר עדיין יקחו מהן איזשהו אחוז, 6%, משהו כזה מהשכר שלהן. הילד הגדול, אמא, זה לא חיים ככה. למה את הבאתי אותי לישראל? כדי שאני אסבול? למה את לא השארתי אותי אצל אמא שלך? ככה הוא אומר לי, הוא ילד גדול עכשיו. הוא אומר, אמא, עדיף לי לעבוד לעזור לך במקום ללמוד. הוא בגיל 16 עכשיו, הוא יודע מה אני עוברת. כי לפעמים הוא מטפל בילדה קטנה. אתמול אני לא ראיתי אותה. היא הייתה יושנת, הגעתי הביתה, השארתי אותה ישנת ויצאתי. ילדה בת 4, היא רואה אמא שלה פעם בשלושה ימים כזה. גם אם עדן תוחרג מהחוק, לא ברור מתי זה יקרה. והיא מצידה אולי מצפה לקבל החזר על ההפרשות שהופרשו עד כה. קודם כל, לא לגמרי ברור איך ההחרגה הזאת תקרה, מתי תקרה. ומה שכן ברור זה שהיא לא תוכל רטרואקטיבית. מה זה אומר? זה אומר שאימהות חד-הוריות, שכל השנה הזאת הפרישו 20%, והילדים שלהם אוכלים קצת פחות, והן אוכלות קצת פחות, והן מוותרות על ביטוח בריאות וכו'. אף אחד לא יחזיר להם את השנה האחרונה. הם חושבים, אנחנו נצא מפה. אפילו ייקחו את ה-50%, אני לא יוצאת. לאן אני יכולה ללכת? לחזור לסיני? או לחזור לאפריקה ברגל? אני לא יכולה. סוגיית מבקשי המקלט אומנם מורכבת וסבוכה, אך יש לזכור שעל שולחנה של ממשלת ישראל הונחה תוכנית מובנית של נציבות האום, אשר הציגה פתרון כוללני ללא הפרת זכויות היסוד של הפליטים. יש אלטרנטיבה ללאמלל אנשים כדי שהם יברחו מישראל, וזאת ההצעה שהגישה נציבות האום לפליטים למדינה, הצעה שכבר נחתמה, שכבר התקדמה מאוד מאוד גבוה, לפזר גם ברחבי העולם את מבקשי המקלט במדינות בטוחות עבורם וגם בתוך ישראל. זאת הצעה שלצערי הרב נתניהו ירד ממנה למחרת היום שבו הוא הצהיר על זה שהוא חתם עליה. אני אין לי תקווה בישראל. אפילו 20 שנה אני אחיה בישראל, ככה זה חיים שלי. אני אין לי תקווה. למה? אנחנו לא בן אדם. אני מתכבד לפתוח את טקס האזכרה הממלכתי לזכרם של יהודי אתיופיה שנספו בדרכם לישראל. אותי מקומם העניין של האתוס ההצלה הציוני, הנרטיב הזה, הנרטיב השקרי. החיבוק החם על צירות הגומי של השייטת ובמטוסי חיל האוויר, הם הושיטו לכם יד, יד אחים. היום לפני 25 שנים על המוסד הוטל להציל את יהודי אתיופיה להביאם לישראל. כולה מניעה בעצם אותה תחושה של מבצע הצלה. זה נכון שהמוסד היה שם. אני גם כשאני רואה את הסרטון הזה של ההרקולס שנוחת באמצע המדבר, זה קסום, זה מדהים, אני מתרגזת, אבל זה לא כל הסיפור. במשך שנים פמפמו ופמפמו לאזרחי ישראל, מי הם הגיבורים בסיפור? וזה המוסד והצבא, והם הצילו אותנו, והם אלה שהמושיעים. וזה לא נכון. הגיבורים זה אבא שלי, הנה, אתם רואים אותו, זה אבא שלי. גיבורה אחת כזאת, שלא נמצאת בספרי ההיסטוריה, הצילה את חייו של יאסו כשהיה ילד במחנות הפליטים בסודן. עכשיו, 30 שנה לאחר מכן, הוא בדרך לפגוש אותה. הוא רק מחפש אותי. אתה יודע, כאילו זה נפל עליה באמצע העולם, כאילו, למה אבא לא סיפר לי את זה לפני 20 שנה? בשנות ה-80 עזבו כ-20 אלף מיהודי אתיופיה את בתיהם, ויצאו למסע חשאי וטראומטי מאוד לעבר ישראל. כ-4,000 מהם נהרגו בדרך, במחנות הפליטים בסודן. כיום מציינים זאת בטקס ממלכתי, אליו כמעט ולא מגיעים אנשים מחוץ לעדה האתיופית.
איך נחשפת לסיפורי העלייה ממחנות הפליטים בסודן? קרובים שעשו את המסע הזה ומספרים לך את הסיפורים האלו, איך הם עלו ולמה זה קרה. בבית ספר למדת על זה? בבית ספר לא. לא שמעתי את האמת בבית ספר או משהו על זה. לא רק היום מציינים את זה וזהו, לא היה יותר מדי. אני האתיופית היחידה בכיתה. כן צריך להרחיב על זה יותר, כן צריך ללמוד על זה, אולם. אנחנו גם רוצים להיות חלק מההיסטוריה הזאת, שגם ידברו עלינו בשיעורים. כשאתה גדל כאן כאתיופי, אין לך סיפור שלך להתייחס אליו, להשתייך אליו, להתגאות בו, לבקר אותו. הסיפור שלנו, אם אתה רואה במוסדות, במשרד החינוך, או בסוכנות, הסיפור שלנו מגיע מהרגע שההרקולס הגיע לסודן. שם זה מתחיל. אני אומרת, לא, יש לנו סיפור. אנחנו חיינו באתיופיה. חיינו באתיופיה מעל 2,000 שנה, עם מורשת מדהימה. חלקה טוב, חלקה רע, חלקה קשה. אבל אנחנו שרדנו המון שנים בזכות זה שהחזקנו בתרבות, בדת. ההורים במנטליות שלהם לא כל כך ססים לספר. תחשוב שאתה עבר עליך איזה טראומה. אתה מעדיף, אתה אומר, וואלה, מה שהיה, היה. עכשיו אנחנו קדימה, עם הפנים קדימה. אבל אני טוען שאם אנחנו רוצים להיות עם הפנים קדימה, אנחנו חייבים ללמוד מהטעויות של העבר. הם באו משואה קטנה. אני הייתי אלמנה. שני ילדים שלי, אחד בן שנתיים, אחד בן חמש. בסודן נתנו לנו כאילו אוהל כאלה, שנותנים לנו אוכל כאילו כמו תולעים כאלה. אז היו אנשים חולים, אנשים זה פתאום בא, מישהו בא עליי. יורד לי בגב שלי, יכניס אותי, רצה כאילו לעשות, יכניס אותי לשם. לקח לי ילד בגב, הבן שנתיים. אמרתי לו, תעזוב אותו, לא. נתנו זריקה בו. הרקק זריקה שלו לא זה, נתנו בגרון בו. הרג אותו בן שלי, בן שנתיים. אנס אותי. הרג אותי בן שלי, הרג אותו, גם אותי. בנרטיב הממסדי שהושמע בטקס בהר הרצל, אפשר היה להכיל את סיפורי הקורבנות מסודן. רעב, עצמה, המגפות, עינו את הגוף ואת הנפש. אבל לא את הביקורת החריפה שמשמיעים רבים כלפי התנהלותה של המדינה באותם שנים. אני לא חושבת שהיינו צריכים להגיע לסודן בכלל. המוסד הגיע מאוד מאוחר ומאוחר מדי, ואני אומרת באחריות, לא היינו צריכים למות שם. אין סיבה. למה הם הגיעו כזה מאוחר? איך את מסבירה את זה? כי הם לא רצו אותנו כאן. יש דוח מ-73, כן. דוח ליטבק, כן. בהזמנה של משרד הקליטה, ב-73. שם הוא כותב שחור על גבי לבן, חבל להביא אותם. מי שעבד יום-יום וסיכן את הנפש שלו, את החיים שלו, זה הפעילים שלנו, כן. יהודי אתיופיה. לדוגמה, אנשי הדת האתיופים, הקייסים, הנהיגו את הקהילה באתיופיה והובילו את המסע דרך סודן. אבל בארץ הם נושלו ממעמדם. רק בתחילת השנה, לאחר 3 עשורים של מאבק, הכירה המדינה בסמכותם לחתן, והסדירה את מעמדם הדתי בחוק. סבא שלי, הוא היה מהמנהיגים שהפיצו את התודעה בקשר לקייסים, שהם לא קיבלו את המעמד שלהם, בתור רבנים של העדה. יש הרבה מנהיגים שכמעט ולא מדברים עליהם. זה התפספס בבית ספר, מאוד. אז למה לחטט בפיצי ההיסטוריה? סיבה אחת היא שהסיפור שהמדינה מספרת על העבר משפיע על זהותם של בני נוער אתיופים בהווה. אותם צעירים גדלים במחשבה שההורים שלהם הם מסכנים. ההורים שלהם הם אנלפאבטים. ההורים שלהם לא מבינים. להורים שלהם אין היסטוריה. אין עבר, אין עתיד, אין שום דבר. עכשיו, מה קורה לאותם צעירים? הצעירים מנסים לברוח מהמקום הזה, כי הוא מקום שהוא נחות, מקום שהוא להתרחק מההורים. אין גאווה, אין כלום. אז למה שאני מדבר עם אבא שלי? אנחנו תוצר של סיפורי חיים, אנחנו תוצר של סיפורים, אנחנו תוצר של זהות. בכלל בני אדם. בני אדם. אבל לא רק בני אדם הם תוצר של סיפורים, אלא גם לפעמים מדיניות ממשלתית. המדיניות נשענת על הסיפור. הם שלחו את כולם לפנימיות של עליית הנוער בשנות ה-80 וה-90,
שיש שם רק מקצוע. תכשיטנות, מכונאות רכב, מדיניות של הפרדה עד היום. הקצאה של תוכניות סוג זין עד היום. בתפיסה שלהם הביאו אנשים נמוכים, עם תרבות נמוכה, ספק יהודים. למה שהמדיניות שלהם תהיה משהו אחר? למה שהמדיניות שלהם תהיה מדיניות של, של שוויון? למה שהיא תחשוב שאני יכולה להיות מנהיגה במדינה? בדרך לירושלים, יאסו סיפר שההסתייגות מהסיפור הממסדי הובילה אותו לחקור במשך שנים את העבר המשפחתי שלו, ושהמפגש היום עם האחות שהצילה אותו הוא בעבורו שיא של התהליך הזה. אתה מתרגש, יאסו? אתה חושב מה להגיד, אתה אומר, וואה, מה אני אגיד לה? איזה מילים אני... איך אני אקרא לה? האם אני אקרא לה בשם הפרטי, או שאני אקרא לה... או שאני אקרא לה אימא? בצד שני, אני מאוד מובך גם. זה סגירת מעגל עם עצמי. הרי אני מתעסק המון המון בהיסטוריה ובעבר. אני מבין שכל זה התנקז סביב המפגש הזה. אני אמסור בו נהרתי אותך. מה נשמע? מה נשמע? מה נשמע? מה נשמע? היא חיבקה ישר, ישר ידעת שזוהי, כן. אסרס גטה הייתה אחות רפואית במחנה הפליטים בו שהה יאסו. למרות הניסיונות של השלטונות בסודן למנוע זאת, היא טיפלה והצילה מעל ל-100 ילדים. בפסקה הביאו אותו, ולא הכניסו אותו, נעלו לו את הדלת, לא הכניסו אותו. ידעתי, זה העדה שלי. הכנסתי אותו, נתתי לו לשתות מקי, נתתי לו לשתות. הוא היה רזה, פשוט, פשוט, משלשול רזה ממש. אני אתן לו כדור אחד. או הוא ימות, או יהיה. דיברתי איתו, אבא שלי יאסו, מה אני אעשה? יש לנו שני אופציות. הוא אומר לי, גם קברתי אחותו הגדולה. מה אני אעשה? אנחנו נעשה, נבחור משהו. באמת התפללתי, אמרתי, אברהם ישחק יעקב, ונתתי את הכדור, נתן לו, ישן, בא בבוקר, לאט, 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 השתפר. כמעט כמה ימים נשאר, לא היה איתנו עכשיו. לא היה איתנו עכשיו. ና እቺ አዘጌቶ ሳሉ ምትባል ይወልጀን ህዝጋብየር ታሽ ልጀን ህዝጋብየር ይብለጥ እንጂ ህዝጋብየር ታሽ ይሄን ይወተክታ ባሩኸ ሸም ተዳላኤል יש ארבי באמת יצלנו יצלתי אבל יש לי כשר עכשיו אני מאוד מתרגש גם אני מתרגש מאוד እቺ ታጋይ ጀግና ታጋይ ለህዝብ ያተረፈ ጀግናስ እንደማንም እንደማንም ተቆጥራ በእውነት ህዝብ መንግስት ታውን አለማዋቁ በጣም ያሳዝነኛል ዞታ ጊቦራ አሚቲት זאת שהייתה שמה, זאת שראתה, זאת שסיכנה את החיים שלה. אז במציאות בה המדינה מתעלמת מרוב סיפורי ההיסטוריה האתיופית, בעיקר אלו שלא מתאימים לנרטיב הלאומי של הצלה וגאולה, בני הנוער מחפשים דרכים אחרות לעצב את זהותם, מחוץ למערכות החינוך וטקסי הזיכרון הממלכתיים. ישבנו בחדר, אמרתי לה, אמא, אני רוצה לדבר איתך, כאילו, מה שעברת שם. וישבנו, היא דיברה איתי, היא אמרה לי על הכל, על מה שקראו להם שם בדרך, על מה שלא היה להם, שבועות שהם הלכו ברגל, בלי כלום. בחיים לא ידעתי מה הם עברו. אחרי שידעת על הסיפור, אז איך ראית את אמא שלך? והשתנה משהו? כן, אמא שלי. היי. המורשת שלנו מחזקת מאוד את הזהות שלי. ובכל מקום שאני הולך, אני לא מפחד להגיד את מי שאני ומה שאני. וזה כאילו זה ברור שבן אדם עם שורשים הוא בן אדם מאוד חזק. מהפמיניזם בעיניי? זה גם בריא. כשמדברים על פמיניזם, אנחנו מדברים על זכויות, ואי אפשר לעשות את ההפרדה בין המאבקים השונים. גדלתי בחורה דתייה, ילדה דתייה, ועולם ועולם לא שמעתי, אסור לך כי את אישה. האתגר הכי קשה שנשים טרנסיות עומדות בפניו, הוא מאבק על הכרה זהותית, על האפשרות, או על הקיום של זהות נשית מגוף זכרי, וגם סקסיזם ומיזוגניה, שזו שנאת נשים, שאנשים טרנסיות נאלצות להתמודד איתם. ברגע שמנסים למנוע איך להיות במרחב, את פתאום מוצאת עצמך בתוך מאבק. פתאום את שמה לב שבכל מיני מודעות מורידים נשים, ופתאום את רואה שיש בעיה לנשים להתקדם, או שאנשים מרגישות שקשה להם להתקדם. אם אין אפליה, אמור להיות לך ייצוג שווה של האוכלוסייה בכל מקום. אם יש שינוי בייצוג שאין לו הצדקה,
יש פה בעיה שצריך לטפל בה. החברה הערבית, אני לא צריכה לחדש לכם, שהיא חברה שהיא מופלט. אם אנחנו לוקחים את המקרה של נשים פלסטיניות בישראל, אז לקחת שהם גם מיעוט לאומי, שהוא חווה גזענות, וגם לקחת את העניין המגדרי, אוקיי, שהם גם נשים וגם נשים ערביות פלסטיניות בתוך חברה שמרנית. כדי שאישה תוכל להגיע למה שהיא רוצה להגיע אליו, כדי ללכת לאקדמיה, כדי לפתח קריירה, מישהו צריך לטפל בילדים שלה, מישהו צריך לנקות את הבית. אמרתי מישהו, התכוונתי מישהי. מישהי צריכה לעשות את זה. והנה, יש כאן נשים, נשים מזרחיות, הן לא צריכות עכשיו להתפתח לנשים ממעמד נמוך יותר. אז הם יעשו את הדברים האלה. אני חושבת שבארגונים פמיניסטיים יש עדיין את התפיסה המובנת מאליה שנשים הן סיסג'נדריות, ובשיח כזה נשים טרנסיות בעיקרון מופלות, כי הן חולקות את העול של נשיות במרחב, אבל לאו דווקא את אותם שירותים והזדקקויות מדיניות. לרוב, אוקיי? המיינסטרים הפמיניסטי הישראלי עד היום אינו מוכן לעשות את ההבנה הזאת ולקבל את ההצטלבויות של המאבקים האלו. אפשר להתעלם מזה שיש גזענות גם בתוך פמיניזם. בדיוק כמו שיש גם מיזוגניה בתוך מאבק אתני. המון מקרים, מקומות שנורא נורא חשוב בהם ייצוג נשים. לא חשוב בהם ייצוג של נשים מזרחיות. ההתייחסות כל הזמן אל האישה המזרחית, זאת אומרת, כאל מישהי שצריכה שיגאלו אותה, שיעזרו לה. אנחנו נעשה את המאבקים על הזכויות שלך כאישה בתוך החברה שלך, בתוך התרבות שלך, ואנחנו נציל אותך. אנחנו לא צריכות שאף אחד יציל אותנו, ומבחינתנו זה מאבק אחד. לפני כמה אלפי שנים, לנשים היה מעמד אחר בכלל בעולם, לאו דווקא בדת. וכתוצאה מזה, הרבה מהסיפורים שאנחנו שומעים, הם סיפורים על נשים שישבו בבית, אבל לא בגלל שהדת השאירו אותם בבית. אני לא חושבת שהדת מדירה נשים בכלל, אני חושבת שהאנשים משתמשים בזה ומנצלים את זה, כי זה נוח להם, בגלל שככה הם יכולים להשאיר את האישה בבית. ברגע שיש מאבק שכולל בתוכו גברים ונשים, תמיד תהיה איזה קדימות לגברים. זה לא שאנשים יצאו מהמטבח, גברים נכנסו אליו. אני חושבת שמי שרוצה ליישב בין הפמיניזם לדת, יכול. ומי שרוצה למצוא סתירה, ימצא סתירה. זה מאבק טרנסי ומאבק להטאבי ומאבק פמיניסטי, כי הרעיון או הבסיס של פמיניזם הוא שוויון. זאת אומרת, הוא שוויון מגדרי.